אמר הלכה, לעילוי נשמת הרב חיים קניבסקי וחכם שלום הכהן מתופח המלכה, לרב אורי זוהר והרב שמעון בן חביבה, זכר צדיקים וקדושים לברכה, זכותם יגן עלינו ועל כל ישראל, ולהבדיל רפואת דוד בן רבקה ומשה בן הלנה. הקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שער חולם או ישראל, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. הלכה בהלכות קבלת שבת בערב שבת. אדם שאיחר לבית הכנסת, בית הכנסת מתפללים מנחה, בעיקר הדבר הזה מצוי בחורף, שהיום שישי הוא קצר, וכבר נכנס שבת, אז אדם לפעמים קורה שמאחר לבית הכנסת, ובית הכנסת כבר התפללו תפילת מנחה. וכשהוא מגיע, הוא מגיע אחרי מנחה, לא רק אחרי מנחה, כבר בבית הכנסת עשו קבלת שבת גם כן. אמנם לא התפללו ערבית, אבל עשו קבלת שבת. עשו קבלת שבת, אמרו מזמור שיר ליום השבת, לאחד דודי, כל הדברים הללו כבר עשו. הדין הוא שאסור לו לאותו אדם, גם אם למעשה עדיין לא הגיע שקיעה תחנה. לא הגיע שקיעה. התפללו ועדיין לא הגיע שקיעה. אסור לו להתפלל מנחה באותו בית הכנסת. למה אסור? גם הוא יתפוס פינה. רוצה אומר לי, ייכנס לבית הכנסת, יעמוד באיזה פינה. לא, אסור לו. למה? כיוון שבבית הכנסת אסור את הזמן הזה כבר עשו את זה שבת, אתה לא יכול להפוך את זה ליום חול. מה כן יעשה כדי שלא יפסיד תפילת מנחה? יצא החוצה. יתפלל בחוץ. בתוך בית הכנסת אסור לו. כל זה, אם הוא לא ענה ברכו, אם כבר, אבל הציבור התפללו ערבית מוקדם, ואמרו ברכו לפני השקיעה. אמרו ברכו לפני השקיעה, הוא שומע אותם, ענה איתם ברכו. ברגע שענה איתם ברכו, הפסיד את התפילת מנחה שלו. גם בצד, גם בחוץ כבר הוא לא יכול. כי עצם העניית ברכו, זה בעצם קבלת שבת כבר בשבילו. אבל אם יש אדם שהגיע לבית הכנסת מוקדם, ועדיין לא אמרו קבלת שבת, שימו מנחה, אבל קבלת שבת עדיין לא עשו, מותר לו להיכנס לתוך בית הכנסת ולהתפלל מנחה. אפילו שהוא יודע שתוך כדי התפילה שלו, הם כבר התחילו קבלת שבת. זה לא משנה. כיוון שהוא התחיל בהתר, מותר לו להמשיך. מותר לו להמשיך את התפילת מנחה שלו, ואחר כך יגיד את הקבלת שבת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.